זה בטוח החדר שלה. אתה תמיד אומר את זה. זה בטוח החדר שלה. שקט עכשיו עוד שלוש דלתות. למנהיק. אחד. שתיים. שלוש. תראו את הסמנה הזאת. יש. איזה פגיעה. סליחה תותחי. איזה פגיעה. מתי תבינו שכוח זה לא הדרך? יא פציפיסט חרמן. עוד שתיים דלתות. למה נעיק? זה בטוח החיר שלה. הנה זה החיר שלה, אני מרגיש לי כאן. אתה תמיד אומר את זה. אחת. שתיים. שלוש. יאללה, אוטרו. בדרך לשער העיר. דירבאלק, מי עוברת לעיר? דירבאלק, מי עוברת לעיר? תחי צעיר. תחי צעיר. אלא תראו בי ודאי. אללה מוקבר. מתי תבינו שכוח זה לא הדרך? משחק עם פצצות אחותי. שקרן. איך נתת לעבור? יא פציפיסט חרמן. יאללה תראו בי ודאי. אני רוצה להעיף. אתה כבאס. מתי תבינו שכוח זה לא הדרך? עוד אחד לטוס. למה גאה? שלה, אני מרגיש שהיא כאן. אתה תמיד אומר את זה. תראו את הזונה הזאת. אחד. שתיים. שלוש. מצטער, אני פשוט חייב לך לשירותים. טייב, תנה ברחמה מלי פיתה. סטייב סקולוס פאסט אבדו רצו ורעי.